פעם שיש איזו פרשה שמביכה את המשטר. זה חסר תקדים במדינה שמתנהלת כמה שאנשים קוראים דמוקרטיה, וחוץ מזה, השופטת עינת רון היא רמאית מדופלמת. יש לנו דוגמה שהיא עשתה אותו דבר בתיק של יצחק כהן, השופט עבריין המין, גם שם היא עסקה ברמאות. כך שהצו אישור פרסום שהשופטת עינת כהן הוא דבר חמור מאין כמוהו. הציבור חייב לדעת מה קורה בפרשה הזאת, מההתחלה ועד הסוף. אם הם לא ישמרו על שקיפות, אז עובדים עלינו בעיניים. והם עשו את זה גם במקרים קודמים. למשל, תראו את מה שעשה עם פרשת מנשה ארביב. מי שנקרא ראש FBI הישראלי, נתפס שלקח שוחד. אז בהתחלה הם ניסו לא להגיש בכלל כתב אישום. אחרי כן, שהיה לחץ ציבורי, אז הם מנהלים איזה משפט דמי בבית משפט שלום. כנראה הם הולכים לכיוון של איזה חודשיים עבודות שירות או משהו כזה. וגם שם אי אפשר לראות את המסמכים האמיתיים. תראו מה שהיא עשתה בפתיק של יצחק כהן. הטילה צו איסור חיסיון, אבל מפוברק, על כל התיק, עינת כהן, אותה עינת כהן. דבר שני, איפה השב"כ, המוסד והמלב"ב, מלמ"ב, בכל הסיפור הזה? תחשבו על זה. יש פה אנשים שאומרים לנו שזה לא רק פרשת הצוללות, אלא זה אוסף של פרשות ברכש הצהלי. איך ייתכן שבמדינה התנהלו שחיתויות כאלה במשך שנים והשבק, המוסד והמלבם לא עלו על זה, או שכן עלו על זה ולא אמרו מילה? זה כשל טוטלי, אבל אף אחד לא מדבר על זה, רוצים רק להשקיט את זה. דבר שלישי, אנחנו לא מקוריים. יש אנשים שרוצים לחשוב שהישראלים המציאו את השחיתות. אנחנו לא המצאנו את השחיתות ואין פה שום דבר חדש. שחיתות מוכרת בכל העולם ואין טעם להמציא את הגלגל מחדש. צריכים ללמוד את הנושא כמו שצריך ולהתמודד איתו כמו שצריך. דבר רביעי, ביבי הוא לא הבעיה. אני יודע שהרבה אנשים לא אוהבים לשמוע את זה. ביבי הוא רק הפרזנטור. הבעיה היא הכנופיה, זו כנופיה די גדולה מסביב לביבי, מסביב למערכת המשפט, מסביב למערכת הרכש הביטחוני, וזה שביבי ילך הביתה זה לא יפתור את הבעיה. אנחנו צריכים להתמודד עם הכנופיה. דבר הבא, המאבק בשחיתות זה לא מבצע של זבנג וגמרנו. יש כאלו, בפרט שהתחלנו בפתח תקווה לפני 8 חודשים, הם חשבו, אנחנו נעשה הפגנו של שבועיים, ותוך שבועיים ביבי יתפטר, מנדלבליט יגיש כתב אישום, סוף הפרשה, הולכים הביתה. שחיתות ברמה שיש לנו זה מצב קשה מאוד. זה ייקח שנים, שנים להתמודד עם זה. אפילו אם ביבי יתפטר מחר, זה רק התחלת הסיפור. אנחנו צריכים להיות מוכנים למאבק של שנים רבות. אתן לכם דוגמה שאנשים אומרים לי שהם מצליחים להבין את זה. נניח שיש לכם לוליין בקרקס והוא הולך על חבל. מצב כזה נקרא בפיזיקה שיווי משקל בלתי יציב, כי הוא כל הזמן צריך לשמור על שיווי משקל. זה משטר בלתי מושחת, כי במשטר בלתי מושחת צריכה להיות מערכת מאוד עדינה של בלמים ואיזונים. עכשיו בוא נניח שהלוליין נפל מהחבל, העצמות שלו התרשקו ואולי הוא גם מת. מבחינת פיזיקלית זה נחשב שיווי משקל יציב. זה משטר מושחת. אחרי שהוא נפל, קשה מאוד או בלתי אפשרי להרים אותו בחזרה על החבל. לכן המאבק בשחיתות זה לא זבנג וגמרנו. זה יהיה מאבק שימשך הרבה שנים. אני בכלל לא בטוח שזה ייגמר במהלך החיים שלי. אבל מצד שני, חייבים להמשיך ולהתמודד עם זה, כי המחיר של השחיתות הוא אדיר. גזל כספי הציבור, יוקר המחיה, מצוקת הדיור, העוני, הפינויים, הנכים, הפערים בחינוך, השנאה, חייבים להתמודד עם זה, אבל זה לא זבנג וגמרנו. גם אם ביבי ילך הביתה, נצטרך להמשיך ולהתמודד עם זה ולהילחם נגד השחיתות שנים רבות. דבר הבא, הקודקוד של השחיתות היא שחיתות מערכת המשפט ואכיפת החוק, ואני מקווה שאלעד שרגא עדיין פה,
כי אני יודע שהוא לא מוכן לקבל את זה ולא מוכן לשמוע את זה. קודקוד הבעיה זה הפרקליטות והשופטים. יש לנו שחיתות עמוקה של מערכת המשפט במדינת ישראל, וזה אחד מסוגי השחיתות שמוכרים ברחבי העולם והכי קשה להתמודד איתם. תסתכלו על המחאה החברתית היום. יש לנו את המחאה שמתנהל בפתח תקווה נגד היועץ המשפטי. יש לנו את המחאה של רפי רותם ושוקי משעול ואחרים נגד השחיתות ברשות המיסים והסיפור של רות דוד. יש לנו את המחאה של ברק כהן נגד השחיתות של הבנקים בהוצאה לפועל. יש לנו את המחאה של מוטי ולורי נגד השחיתות בבתי המשפט לענייני משפחה. יש לנו את המחאה של יותר מ-250 אלף איש נגד השחיתות במשפט של רומן זדורוב. מה משותף לכל הסיפורים האלה? שחיתות בתי המשפט ומערכת אכיפת החוק. אבל המערכת רוצה להתעלם מזה, התקשורת רוצה להתעלם מזה. עד שלא נסתכל בשחיתות הזאת בעיניים, בעיניים פתוחות, אין לנו סיכוי להתקדם לשום מקום. זה קודקוד הבעיה, שחיתות מערכת המשפט ואכיפת החוק. כבר הסוף, אז גם אני יותר מזהם. על זה, דווקא בפרשת זדורוב, מכל הפרשות, פתחו את הפה בצורה חסרת תקדים, למשל, מוטה קרמניצר כתב, ההתנהלות של התביעה בתיק זדורוב מפחידה. זאת אינה תביעה שמחפשת את האמת. כשמצרפים לכך את עמדת בית המשפט העליון והיועץ המשפטי לממשלה בשנים האחרונות, אנו נותרים עם מערכת משפטית שמגינה בעיקר על עצמה. אז מה הוא אומר לנו, מוטה קרמניצר? יש לנו שחיתות בפרקליטות, יש לנו שחיתות במשרד היועץ המשפטי לממשלה, יש לנו שחיתות בבית המשפט העליון, וכל מה שהם עושים זה לתחמן אותנו בשביל להגן על עצמם. דבר שביעי ואחרון, הפתרון היחידי לבעיה זה הציבור בכיכרות. חייבים להמשיך לפקח על המושחתים 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, אין לזה תחליף. לא הכנסת, לא בתי המשפט, לא הפרקליטות, לא היועץ המשפטי, זה רק אנחנו, אנחנו בכיכרות. אסיים בפסוק שכתב משורר ידוע בשם יייץ לפני יותר מ-100 שנה. הוא כתב, הטובים חסרי נחישות והרעים מלאי תאווה. זה היה בדיוק המצב אצלנו עד לפני כמה חודשים. הטובים ישבו בבית והמושחתים השתוללו. אבל שינינו את זה. אנחנו ברחובות, השחיתות הזאת היא שלנו, ואנחנו חייבים לנקות אותה. אף אחד אחר לא יעשה את זה בשבילנו. נחישות והתמדה, אין דרך אחרת. אנחנו חייבים להרים כוסית וירטואלית. הגיעה ליזה, שזה אתה, יום נולדה לה